אחר הצהריים טובים לכם, אתם על ערב ערב, אני מאיה רחלין ואנחנו כאן עד השעה 6. מיד נהיה בכנסת עם הישיבה לציון 26 שנים לרצח יצחק רבין, אבל עוד לפני כן, מתחילת השנה נרצחו בחברה הערבית 100 בני אדם, 100 גברים ונשים, רובם חפים מפשע שאיבדו את חייהם, והשלטון, כמו שאמר בעצמו ראש הממשלה נפתלי בנט אתמול, שמאבד את המדינה. ערב ערב, בואו נתחיל. שוב שלום לכם, נפתח באירועי יום הזיכרון ליצחק רבין. תכף נהיה בכנסת, אבל עוד קודם בהר הרצל, שם הסתיים לפני זמן קצר הטקס הממלכתי. כתבנו אוריה אלקיים, אתה היית שם. שלום אוריה. כן, שלום. היה טקס בפעם ה-26 כאן בחלקת גדולי האומה בהר הרצל. אנחנו שמענו וראינו את כל בכירי המדינה, את כל ראשי המדינה מגיעים לכאן, מיושב ראש הכנסת ועד יושבת ראש ועד נשיאת בית המשפט העליון. את מי לא ראינו כאן היום? את יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו. מקורביו הסבירו שהוא לא מוכן להגיע ולהתבזות ושימתירו עליו קיתונות של בוז. ובסך הכל אנחנו ראינו טקס, כלומר ראינו מהטקסים האלה באמת הרבה שנים ראש הממשלה דאז נתניהו היה פה, עכשיו הוא לא היה פה, וזה בא לידי ביטוי גם בנאומים. ובואו נשמע את ראש הממשלה בנימין, ראש הממשלה נפתלי בנט כאן בטקס. טעויות העבר, טעויות שהיה להם מחיר טרגי, אסור שישנו. עמנו שילם עליהם מחיר כבד מדי. הפעם עצרנו על סף התהום. הלקח שלי, מי שהיה אז איש צעיר וגם ממרחק 26 שנים, בשום מצב, לא משנה מהן הנסיבות, אסור לקרוע את העם. זה היה ראש הממשלה, אוריה, כן, גם בני משפחתו של כן. יצחק רבין דיברו גם בטקס הזה וגם בטקס שקדם לו. גם הם כן. ברמיזות כאלה ואחרות, אפשר לומר, התייחסו לחילופי השלטון. די אבות. מאוד, כן. בהחלט. רמיזות די אבות, צריך לומר. דליה רבין, ביתו של יצחק רבין, אמרה ש-26 שנים היה שווה לסבול, העיקר להגיע לכאן ולשמוע את הנשיא הרצוג ואת ראש הממשלה בנט. בואו נשמע. הייתי סוגרת את הטקס אחרי הדברים הכל כך מרגשים ששמענו גם מפי נשיא המדינה וגם מפי ראש הממשלה. אני מודה לכם על האמירה הברורה, ואני שמחה כל כך וגאה שהגעתי עד הלום, היה שווה לסבול 26 שנים, בשביל לשמוע כאן, ביום הזה, במקום הזה, את הדברים שלכם. כן, זאת דליה רבין, תודה רבה כן, לך, אוריה. רמיזה כן, רמיזה אהבה, צריך לומר, כן. סליחה. תודה רבה, וצריך לומר עדיין כן. נוסף, היו אזעקות בדרום כשהטקס כאן ממש החל, וראינו את הרמטכ"ל אביב כוכבי יוצא כדי להתעדכן. הוא לא ידע בעצמו שמדובר באזעקות שווא, דיברו בתחילה אולי על תרגיל, הוא לא ידע את זה, הוא יצא, ולאחר שהתעדכן שמדובר בהתרעת שווא, הוא חזר לטקס, והטקס מבחינת כולם, צריך לומר, נמשך כרגיל למורים. למרות האזעקות שהתבררו כאמור כאזעקות שווא. ואלה הדברים כאן מהר הרצל בפעם ה-26, הפעם כאמור עם שינויים קלים, בלי נתניהו, היום יושב ראש האופוזיציה, שמדי שנה אנחנו יודעים שיש התנצחויות בינו לבין המשפחה כאן בהר. כן, תודה רבה לך אוריה. בעניין הזה באמת נעבור עכשיו לכנסת ולכתבנו הפוליטי מיכאל שמש. מיכאל, בינתיים ראש הממשלה בנימין נתניהו לשעבר, רואי שביום יושב ראש האופוזיציה, ממשיך לומר שהטקסים הם בעצם תירוץ למתקפות חוזרות ונשנות עליו. נכון מאוד, אז צריך להזכיר שבאמת את היום הזה, מי שהחל את הסערה זה דווקא לא המשפחה
של יצחק רבין, למרות שראינו אותם אומרים אמירות שנויות במחלוקת גם בשנים עברו, היום דווקא נתניהו הוא זה שהחליט כבר מראש אתמול, הודיע על כך שהוא לא מתכוון להשתתף בטקס ההזכרה הממלכתי לראש הממשלה לשעבר יצחק רבין. הדבר הזה עורר סערה מאוד מאוד גדולה, ובהקשר הזה היום אומר מקורב לנתניהו, אני רוצה להקריא לך דברים שהוא אומר דווקא בהקשר של גנדי, והוא אומר ככה, את זכרו של גנדי, שר בישראל שנרצח על ידי מחבלים, הם לא מכבדים בכנסת על פי כללי הפרוטוקול, ולא בבית קברות, זאת צביעות. זאת התגובה בעצם של מקורבי נתניהו, הם עונים במתקפה. הם אומרים, אתם, כשנוח לכם להגיע, אתם מתייחסים כמובן לחלקים אולי בתקשורת, אולי במערכת הפוליטית הישראלית, שמסרבים להשתתף כאן בכנסת בטקס ההזכרה הממלכתי של השר לשעבר רחבעם זאבי גנדי, והם אומרים, כשזה נוח לכם אתם בעצם עושים את זה, וכשזה לא נוח לכם אתם כאילו מזדעזעים, ובהקשר הזה היום באמת מי שמגיב, מגיב בחריפות מאוד לנתניהו, זה יונתן בן ארצי, בואי נשמע את הדברים שלו. שנת 2021 הייתה שנת תפנית. אחרי שנים חשוכות של פחד ושיתוק, עם ישראל זקף את הגב. ולאחר מלחמה ארוכה על חירותו ועל דמותה של הדמוקרטיה, עם ישראל ניצח. מול גילויי אלימות מילולית ופיזית, מול תרבות של עריצות ושקר, הרוח הישראלית ניצחה. שלטון העם ניצח את שלטון היחיד. בשורה התחתונה, מאיה, כולם כאן מדברים על ממלכתיות ועל זה שצריך להיות ממלכתי ולכבד את הטקסים הללו, ולצערנו הרב בשורה התחתונה באמת אף אחד מהצדדים לא באמת, לפחות לפי איך שזה נשמע ומהאנשים שדיברו היום, לא באמת מתייחס לעניין הזה בצורה ממלכתית. שמענו גם את המתקפה הפוליטית של יונתן בן ארצי, שמענו קודם לכן את העקיצות הפוליטיות של נתניהו, ובאמת חבל מאוד שהנושא אולי אחד הכי כאובים במדינת ישראל הופך כל שנה להיות מוקד, במקום מוקד לזיכרון, מוקד לתגרה או תגרה בין שני הניצים ומיכאל, אנחנו באמת 17-16 דקות לפני שנפתחת הישיבה המיוחדת בכנסת, שם צפויים לנאום גם ראש הממשלה בנט וגם יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו. בוא נראה האם אפילו ינסו לשמור על איזושהי הרשת ממלכתית בזמן הזה, ואתה כמובן תמשיך ללוות אותנו בהמשך המשדר הזה. תודה בינתיים, מיכאל. תודה, מאיה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ותכף נחזור. אוהב? חיים. מה זה? קריסטל. יש פה 50 גרם. מה אתה מביא לי זה הביתה? אם אני לא חוזר עם 25,000, רוצחים אותי. הלומים, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כשאני צופה בטלוויזיה, דבר ראשון, אני אסתכל לשם. לבדוק אם בכלל מותר לי, או ש... תגידו לי מתי אפשר. כאן, תאגיד השידור הישראלי, שמח להשיק כתוביות חדשות ומפורטות של סיווגי צפייה, שיעזרו לכם להחליט אם לאפשר לילדים לצפות בתוכן המשודר. אנחנו בכאן עושים הכל כדי להבטיח לכם ולילדים שלכם צפייה בטוחה, מהנה וחכמה. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. נו, אפשר? התוכנית בחסות. פארק עתידים עבורי הוא גשר של חדשנות. פארק עתידים, תל אביב. מה מצב הרוח? אחלה. בחורף צריך לקבע עתיצים, אנטנות ודוודים. חברת החשמל. שלמה המלך ומלכת שבא, הסיפור המופלא, בהנפקת בנק ישראל, החברה הישראלית למדליות ולמטבעות. מילקה? אוראו? למה לבחור? מילקה אוראו סנדוויץ'. Working an Icon, מילניה. מגדל עסקי, איקוני בישראל. להשכרה, כוכבית 5311.
חזרנו, סלים אחמד חסר מהו הנרצח המאה מתחילת השנה בחברה הערבית. הוא נורה הבוקר בדיר אל-אסד, ומשם מצטרפת אלינו כתבתנו אורלי אלקלה עם הדיווח והפרטים. שלום לך אורלי. שלום איה, כן, כאן בדיר אל-אסד הבוקר. סלים חסרמה, בן 44, תושב הכפר בעיני, נכנס לתוך דיר אל-אסד. הוא מבחין ברכב שעוקב אחריו, והוא מבין שהשניים בתוך הרכב שחיכו לו, חיכו לשעת הכושר, מבקשים להתנקש בחייו. הוא נוסע לתוך הרחוב הזה, נכנס ממש כאן מאחוריי, אנחנו יכולים לראות לתוך הפנצ'ריה. יש כאן את בית המגורים של בעלי הפנצ'ריה. הוא נכנס עם מכוניתו לתוך הסמטה הקטנה הזו, הם דולקים אחריו, עוצרים אותו, פוגעים ברכב שלו, גורמים לו לעצור, הוא יוצא מהמכונית, מבקש לברוח מהמתנגשים, אבל הם לא מותירים לו כל סיכוי, מטווח אפס, הם יורים בו למעלה משמונה כדורים, בכל חלקי גופו, הוא מתמוטט בפתח כניסת הבית, צוות חיין שהוזק למקום נאלץ לקבוע את מותו, הפציעה הייתה אנושה. סלים חסרמה הוא הנרצח המאה בחברה הערבית מתחילת השנה. הנתונים הללו פשוט מעוררים כאן את כל המגזר הערבי שאומרים, איפה המשטרה? איפה הייתם? איך יכול להיות שלאור יום מרדף שכזה נערך בכביש הראשי לתוך סמטת בית, וגם שואלים מה היה קורה אם אחד הילדים היה יוצא לבית ספר, אם אחת הנשים בדיוק הייתה יוצאת, הכדורים של המרצחים היו פוגעים גם בהם, אזרחים חפים מפשע היו משלמים בחייהם. מדובר בסכסוך ישן, סכסוך עתיק יומין בין שתי חמולות שכבר שילמו את מחיר הדמים משני הצדדים. כל סולחה שניסו לעשות בין שתי החמולות הללו עלה בתוהו, והנה היום בבוקר אדם נוסף משלם את המחיר של סכסוך הדמים הקשה הזה. כן, תודה רבה אורלי. היום יותר מחודשיים אחרי הירי בעדי פרץ, המשטרה עצרה חמישה חשודים במעורבות. איתי שיקמן כתבנו, פרץ נורתה בטעות בגלל סכסוך בין עבריינים, אבל אנחנו יודעים הם היו מוכרים למשטרה? כן, כן מאיה. אז אנחנו יכולים לספר שהיום נעצרו חמישה בני אדם באירוע המאוד קשה הזה כאן לפני חודשיים בבת ים. עדי פרץ נוסעת ממש כאן בתוך הכיכר הזאת שמאחוריי, כשלפתע אש נפתחת לכיוונה, היא נפגעת מכדור אחד בראשה, משהו כמו חמישה כדורים פוגעים במכוניתה, בזמן שביתה בת הארבע נמצאת במכונית. וממה שאנחנו מבינים, היום המשטרה עוצרת חמישה בני אדם בחשד למעורבות באירוע הזה. אחד מהם הוא גם זה שירה ולחץ על ההדק, והרקע לאירוע הזה, כמו שאמרת, הוא סכסוך בין חבורות של עבריינים, חברות מקומיות כאן בבת ים, בחולון, שהסתכסכו על דברים, תוכל לקרוא להם דברים פעוטים, סכסוכים של רכוש, של עבירות אלימות וסמים כאלה ואחרות, ובסופו של דבר האירוע הזה מגיע למצב שאחד מהמעורבים מבקש לפגוע בחייו של חבר חבורה, של איש מהחבורה הנגדית. הוא מגיע לכאן לכיכר הזאת עם אקדח, פותח בירי, אותו אדם גם נפצע, אבל בסופו של דבר עדי פרץ היא זאת שנפצעת קשה. בואי נשמע דברים שמספר לנו קצין החקירות של ימ"ר תל אביב, רב פקד אבי גולדשטיין, הנה. בתוך חקירה סמויה שנערכה מספר חודשים, ימ"ר תל אביב עצר היום חמישה מעורבים באירוע ירי שהיה בעיר בת ים. באירוע נפגעה תושבת המקום. ימ"ר תל אביב השתמש באמצעים טכנולוגיים על מנת לאסוף ראיות כנגד חמשת המעורבים בניסיון הרצח. האירוע אינו אירוע על רקע סכסוך מקומי בין עבריינים. בכוונת ימ"ר תל אביב להביא מחר את חמשת המעורבים לבית משפט השלום בתל אביב להאריך את מעצרם. תודה רבה לך איתי על הדברים האלה, ובואו נעבור עכשיו למה שקרה אתמול בבאר שבע. רעולי פנים נכנסו לפיצריה, איימו בעלות על הבעלים, הנה אפשר לראות את זה כאן, ויצאו עם הכסף. איציק זוארץ כתבנו בדרום, יש איזה שהם חשודים שנעצרו, תן לנו את הפרטים האחרונים. כן, שלום מאיה, אז הדרום ובאר שבע בפרט מנפקות לנו לא מעט סרטונים ותיעודים כאלה בשבועות, בחודשים האחרונים, והפעם תראו את הסרטון הזה, זה קורה אתמול בלילה, קצת לפני חצות בפיצריה
שנקראת פיצריית רומא בשכונה ג' בבאר שבע. תראו את שני רעולי הפנים האלה חמושים בעלות שנכנסים ישר לדלפק שבו נמצא גיא המוכר, מאיימים עליו בעלות האלה ודורשים את הכסף מהקופה. אתם רואים גם שהם אוספים אותו. תראו את השולחן שבו יושבים הסועדים. בהתחלה הם עוד לוקחים כמה ביסים מהפיצה שלהם, אבל אחר כך זה נראה שהם פשוט בהלם צופים מול הסרט הזה שפשוט קורה מול העיניים שלהם. בסופו של דבר השודדים האלה מצליחים לגנוב כמה מאות שקלים ולהימלט מהמקום, מותירים באימה רבה את כל מי שהיה שם, גם את הסועדים, גם את גיא בעל החנות. אנחנו יודעים שהמשטרה נכנסה לעובי הקורה, חוקרת את העניין הזה, אבל עד לשלב הזה לא נתפסו חשודים, לא נתפסו אותם רעולי פנים ששדדו את הפיצריה. בואי נשמע מה היה, כמה דברים שאמר לנו לפני זמן קצר גיא, שעמד שם ליד הקופה, ואליו הגיעו השודדים. רואה שני רעולי פנים נכנסים עם עלות מעץ, עושים לי איזה שוד, שים ידיים על הראש וצמד למקרר. אחרי שנצמדתי למקרר, הם נכנסו לדלפק, הם הסתפרו קצת עם הקופה, ממש, ולא צריך לפתוח מה שבאלימות. ואז הם איימו עליי עם העלה הזאת, אמרו לי, או שאתה בא לפתוח לנו עכשיו את הקופה, או שאתה מקבל את זה עכשיו לראש. אני הייתי כאילו חצי מפוקס, חצי בסטרס, פתחתי להם את הקופה, שמתי את האדם על הראש ונצמדתי שוב למקרר. טוב, תודה לאיציק. ועכשיו אנחנו לסיפור אחר לגמרי. סיפור על תושב שחיפש צדפים ומצא חרב, חרב של אביר. החרב הזאת היא בעלת להב באורך של מטר, נמצאה בקרקעית הים בחוף הכרמל. ומי שמצא אותה הוא תושב עתלית שפשוט יצא לאיזושהי צלילה שגרתית. הוא העביר את החרב עם עוגנים עתיקים, מוכלי חרס נוספים שמצא לרשות העתיקות. ועכשיו אנחנו נגיד שלום לקובי שרבית, מנהל היחידה לארכיאולוגיה ימית ברשות העתיקות. שלום וברכה, מאיה. מתי ראית פעם ראשונה את החפצים ומה חשבת? האמת היא שראינו אותם קצת קודם, אבל כי האתר הוא אתר שרשות העתיקות מבצעת בו תהליך של ניטור. הסיפור שם התחיל כבר בחודש יוני, כשאזרחים גם נכנסו למים וראו קנקנים, שברי כלי חרס, ודיווחו לנו על זה ומסרו אותם. אבל ההפתעה הייתה לגבי החרב. ובאתר עצמו יש הרבה מאוד עוגני אבן, עוגני ברזל, עדויות רבות, מה שנקרא, למעגנה שהייתה במקום. אנחנו יודעים מה בדיוק, מתי החרב הזאת יוצרה, למי היא שייכת? כפי שראיתם בתמונה, ואני יכול להראות את זה גם עכשיו, החרב מכוסה בצמידה ימית. זה צמידה שנוצרה כתוצאה מהתחמוצת, הלאו היא לאו ברזל, והתחמוצת הדביקה כל מה שנמצא מסביב, רגע, מתחת לחוף. רגע, תראה שוב את החרב, אז מה בדיוק עושים בשביל, אוקיי. וואו, היא ענקית. היא ענקית, כן. מה בדיוק עושים וזו... עכשיו בשביל להבין מאיפה היא הייתה, של מי היא הייתה? אז שני דברים. אחד, לפי האורך של הרכב, החרב, המידות שלה, הצורה שלה, אנחנו משערים די בביטחה שהיא שייכת לתקופה הצלבנית. אנחנו לא יודעים למתי לשייכת זה בתוך התקופה הצלבנית. אנחנו מניחים גם, מאחר וזה נמצא בים, בעומק של 4 מטר, במרחק של כ-200 מטר מהחוף, ובמרחק סביר יחסית מהמצודה הצלבנית באתלית, שזו חרב צלבנית. מיד לאחר שאנחנו נסיים את כל האירועים, אנחנו נעביר אותה למעבדות רשות העתיקות בירושלים, ושם יעשו לה בוודאי צילום רנטגן, ולאחר מכן יחלו בניקוי שלה. אז הולכים ממש לנקות אותה כדי לראות את הכל באמת, נוכל לראות אותה חרב חרב, כמו שאנחנו רואים בסרטים? ממש כמו האקסקליבר, אני מקווה. עם דגמי איתור ועם הידית והלב נקייה, ובתקווה שהיא גם תוצג באחד המוזיאונים בקרוב. אבל מה שבאמת חשוב זה שני דברים. אחד, זה שזו פעם ראשונה שאנחנו רואים חרב כזו, או שנמצאה חרב כזו שלמה בחוף הישראלי, במצב השתמרות פנטסטי. העובי של הצמידה וה... חלקים מעליו שאנחנו רואים, כן. מעידים שהיא באמת במצב, כן. שימור מצוין. והדבר השני,
היא שבאמת נתקל בבן אדם, אזרח, מה שנקרא, מהשורה. היא ממש נורקל. אז זה סימן שבעצם כן. כולנו צריכים להיות עם עיניים פתוחות, ולשים לב, גם כשאנחנו בים, יכול להיות שפתאום נמצא איזושהי חרב צלבנית. קובי שרביט, אנחנו נצטרך לסיים. או דברים אחרים, לסיים. האמת. זהו, הבנתי. יכול להיות אוקיי. שזה גם אוצרות אפילו גדולים בהחלט. יותר מחרבות. חשוב לדווח לרשות העתיקות, אנחנו מגיעים מהר למקום ומטפלים בדברים. תודה רבה לך, קובי שרביט. יום נפלא. תודה. אנחנו ממש מיד נצטרף לפתיחת הישיבה בכנסת לזכרו של יצחק רבין, אבל קודם כל אלייך, יערה שפירה, במשכן, יכול להיות שעוד נראה איזשהו ניסיון לשמור על ממלכתיות היום, או שכבר איבדנו את זה? למה לא? מאיה, תמיד יש אפשרות לשמור על ממלכתיות. אני רק מזכירה לך שאחרי שראש האופוזיציה נתניהו לא הגיע לטקס ההזכרה הממלכתי, הוא כן יגיע לפי הפרוטוקול לישיבה הזאת כאן בכנסת, כך שגם בנט וגם נתניהו צפויים לנאום כאן. שוב, את אומרת את זה ודאי, כי אנחנו כן. כבר רגילות שבהזדמנויות שבהם נואמים שניהם במליאת הכנסת, בדרך כלל יש גם התנגשות. אולי הפעם בישיבה המיוחדת הזאת יצליחו לשמור על איפוק, אנחנו יכולות רק לקוות. כן, בואי בינתיים נדבר על דברים אחרים שהסיקו היום את חברי הכנסת. שלנו, בואי נתחיל באלי אבידר ובהקלטות שמפרסם הבוקר זאב קם. כן, אז עמיתנו זאב קם מפרסם את ההקלטות שבהם נשמע השר אלי אבידר מתאר את שיחתו עם יושב ראש מפלגתו ליברמן, אחרי שזה הציע לו את תפקיד השר במשרד האוצר. אבידר כזכור סרב, מה שהוביל אחר כך להתקלות בינו לבין יתר חברי הקואליציה. בסופו של דבר הוא מקבל את תפקיד של שר בלי תיק, הממונה על תכנון אסטרטגי, ורוצה מאוד את תפקיד השר לענייני מודיעין, אלא שהשר אלעזר שטרן המחזיק הנוכחי בתפקיד לא עושה לו חיים קלים, בזה שהוא לא מפנה את תפקידו לטובת יושב ראש הסוכנות. גם עכשיו יש מחלוקת בשאלה איך יהיה אפשר לפצות את אבידר, ובואו נשמע קטע מההקלטות שפרסם הבוקר זאב קם. ליברמן אמר לי, אני אדאג לך, מגיע לך, עשית עבודה, ברור. הציע לי את אותו תפקיד של שר במשרד האוצר, אמר לי, במסגרת הסמכויות, אתה תהיה אחראי על הקשר עם ה-OECD. פרצתי בצחוק, אמרתי לו, תודה רבה, זה תפקיד חשוב, אני מוותר. אין דבר כזה לוותר. המפלגה צריכה אותך, אני צריך אותך, אמרתי לו, אם היית צריך אותי, לא היית נותן שני משרדים לעודד פורר, ולי לתת את הקשר עם ה-OECD. אז בוא לפחות אל תעבוד עליי, לא יצא לך שם של שקרן עד היום, שחרר. יערה, כן, אגב, אנחנו שואלים את ליברמן בישיבת הסיעה עכשיו על ההקלטות האלה, והוא אומר, אני לא מקליט אחרים ומדליף את זה לתקשורת, שיהיה לאלי אבידר בהצלחה, הוא בחר בדרך שלו. זהו, זו ההתייחסות שאנחנו מקבלים. בואי נדבר על איזשהן בעיות אחרות. ראינו אתמול את נפתלי בנט מבקש מחברי הממשלה לשמור על רוח טובה ביניהם. אין הרבה מאוד מוכנות שם להקשיב לו. הבוקר אנחנו שומעות גם התבטאות, אפשר לומר, חריגה מכיוון השר עיסאווי פריג'. כן, ביקש בנט, אבל אז הגיעו קלבן ליברמן והוציאו מהשר עיסאווי פריג' את הדברים הבאים. בעניין אחר, היה הסכם בזמנו בעניין היישוב אביתר שאמר שאם יתברר שיש שם אדמות מדינה, תוקם שם ישיבה עם אנשים שיגורו שם. עכשיו שמענו לפני כמה ימים שיש שם אדמות מדינה, הסתיים שם הסקר, הממשלה הולכת להקים שם ישיבה, אולי יישוב? הממשלה לא תקים יישוב. חברים, בישיבה אנחנו, כן? אנחנו, תקשיב, לא ישיבה ולא יישוב. עזוב אותי מההחלטה הנדלנית של מי זה או של מי זה. הכל נמצא בפיקדון אצל המדינה, עד בפתרון הבעיה הכללית ישראלית-פלסטינית. אנחנו לא נסכים שממשלת בנט תהיה ימנית יותר ממשלת נתניהו. כן, אז התברר ש-60 דונן שם הם אדמות מדינה שאפשר להקים עליהם יישוב, ולמרות זה אומר השר ממרץ את הדברים הבאים. אגב, בניגוד לסיכום עם אנשי אביתר, שלפחות תוקם שם ישיבה, כמובן שאנחנו יכולות לצפות לתגובות מהצד השני של הממשלה הזאת, אלא אם ינסו לקבל את המלצתו של בנט, ולפחות כמראית עין כלפי חוץ לשמור על שקט. כן, בינתיים זה לא נראה כך. תודה רבה לך, יערה. תחזרי אלינו כנראה עוד בהמשך. אנחנו ממשיכים כאן לקראת פתיחתה של הישיבה בכנסת לזכרו של ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין. מצטרפת אלינו באולפן גילי כהן, כתבתנו המדינית. שלום גילי. שלום, שלום מאיה. כבר דיברנו כאן קודם על
חוסר אפילו נכונות, כמו שזה נראה, לנסות ליצור איזושהי הרשת ממלכתית ביום הזה, שכבר הפך להיות מאוד מאוד ללא ממלכתי. סביר להניח שזה ילווה אותנו גם כאן. כן, קריאת תזכורת לכל מי שחי במדינה הזאת, הממלכתיות כבר אינה חלק מאיתנו שנים ארוכות. היא לא הייתה פה לפני שבוע, והיא לא הייתה לפני חודשיים, וגם היא לא היום. אין ספק אבל שבאירועי היום הללו, אני גם זוכרת אירועים דומים גם בשנה שעברה, וגם לפני שנתיים שיצרו מחלוקת ויצרו הרבה ביקורת וכותרות עבורנו העיתונאים ובכלל עבור כלי התקשורת, במעין קרב מתמשך בין משפחתו של רבין לבין ראש הממשלה דאז נתניהו, וגם היום בשבתו כראש האופוזיציה, קרב בלתי נגמר. האמת היא שאולי כדאי שנייה להניח את זה בצד ולהסתכל קדימה. אנחנו מדברים בסוף על אירוע לפני 26 שנה, על רצח של ראש ממשלה מכהן, שקדמה לו אווירה פוליטית מאוד מסוימת, ואי אפשר להתחמק מהפוליטיקה גם ביום הזה, אולי אפילו להפך, צריך דווקא לעסוק בפוליטיקה ביום כזה, ולהזכיר גם את האווירה שקדמה לה וגם את האווירה אבל היום. אבל השאלה היא כמה אפשר להישאב לפוליטיקה ביום כזה, שבו עדיין צריך אולי לזכור מה קורה כשנשאבים ככה לפוליטיקה. אני אתעלה באילנות גבוהים, ואני אצטט את שימברוסקה בזה שאנחנו חיים כל דבר, בכל מעשינו יש אמירה פוליטית. כל דבר ודבר ממה שאנחנו עושים זו אמירה פוליטית. גם בהחלטה היום של יונתן לתקוף את נתניהו, זו אמירה פוליטית. גם בהחלטה של נתניהו לא להגיע לטקס. גם היא החלטה פוליטית, ואני חושבת ששני הצדדים לא מפתיעים אף אחד מסביבתם. בהחלטה הזו, אגב, אני לא בטוחה שנתניהו כל כך חסר למשפחת רבין היום, ואני לא בטוחה שהם ירוו נחת בהכרח מהדברים שנשמע תכף יכול להיות שחסר להם, כי הנוכחות שלו בנאומים הייתה באמת קשה לפספוס. כן, זה גם נכון. אבל תראי, שני דברים שאולי כן כדאי לשים לב. א', אנחנו רואים את נתניהו מגיע, נראה את נתניהו מגיע לאירוע הזה, אחרי שהוא במכוון ובמוצהר לא הגיע לאירוע. היום בצהריים יהיה מעניין לשים לב למה הוא התייחס, איך הוא התייחס. הוא לרוב נהג להשתמש בבמה הזאת, להזכיר גם את ההסתה נגדו, אז מעניין יהיה לראות אם זה ילווה אותנו גם עכשיו. יהיה גם מעניין להזכיר את, לראות מה יגיד בדיוק ראש הממשלה נפתלי בנט, שאולי נזכיר, אומר שאחרי רצח רבין הוא דווקא החליט להחזיר את הכיפה על ראשו, הוא אמר את זה בכמה רעיונות לתקשורת. כדאי לשים לב לדברים. כן, ראינו שגם, הנה הישיבה מתחילה, ראינו גם את ראש האופוזיציה נכנס, והנה גם ראש הממשלה, אולי תכף גם נוכל לשמוע חלק מהדברים האלה. גם צריך לומר, גילי, שקודם לכן, באחת מההתייחסויות של ראש האופוזיציה נתניהו, הוא דיבר גם על הרצח של גנדי, והשווה בינו לבין הרצח של יצחק רבין, אם כי באמת מה שנקרא, אולי כדאי, אם ההשוואה הזאת במקומה, אז מה שיגאל עמיר עשה הוא טרור לכל דבר, לא? לחלוטין. כן. אז אנחנו עכשיו נתחבר לדברים, לישיבת הכנסת לזכר רצח ראש הממשלה יצחק רבין. משהו בתמימות של החיים הפוליטיים בישראל נשבר באותו לילה והלך לבלי שוב. כי מאז אותו לילה אנחנו יודעים שזה יכול לקרות. אכלנו מהפרי המורעל של השיח הרדיקלי והמסית, הרגשנו את החום הצורב של הלהבות המתגברות ברחובות, וראינו איך האלימות הפוליטית מגיעה לכדי רצח של ראש ממשלה בישראל. מאז ועד היום אנו מסרטטים כל העת את הקו שבין אמירות נוקבות שהן לגיטימיות כחלק מחופש הביטוי לבין דברי הסתה מסוכנים שעלולים להסתיים חלילה ברצח של מנהיג פוליטי. חבריי חברי הכנסת, לבית הזה ולחברים בו יש השפעה עצומה על הצורה שבה מתנהל ויכוח פוליטי ברחוב וברשתות. יש לנו אחריות כלפי הציבור לנהל את השיח בבית הזה ואת המחלוקות הלגיטימיות והקשות בינינו בכבוד הדדי ובשפה נקייה. בתוך הוויכוח הסוער הזה כדאי שנזכור תמיד שאנו יכולים להשפיע על האווירה ברחוב ולפספס את האדם בקצה שיפרש אותנו באופן מרחיק לכת ומעוות ויפנה לאלימות. אנחנו יכולים לאבד שליטה על התבערה שאנו מדליקים,
בואו ננהל את השיח באופן אחראי. מכובדיי כולם, הרוצח הנאלח שירה בגבו של ראש הממשלה ביצע פשע כנגד הדמוקרטיה הישראלית כולה. הוא ערער את היסודות עליהם מושתתת החברה שלנו, שהרי כל הרעיון הדמוקרטי מבוסס על כך שאנו מנהלים את הוויכוחים בינינו באמצעות נציגים שהעם בוחר. בשיח ובהצבעות של רוב ולא באלימות של כל דאלים גבר. יגאל עמיר ניסה לקבוע באמצעות יריות אקדח עבור העם בישראל עובדה פוליטית שהרוב לא בחר. הוא לקח בכוח הזרוע את הזכות ששמורה לכולנו לקבוע את עתידנו באופן דמוקרטי, בקלפי ובכנסת. על הפשע החמור, המסוכן והחצוף הזה אין מחילה ואין כפרה. הוא יישאר כתם אפל בהיסטוריה של מדינת ישראל. משפחת רבין היקרה, אתם איבדתם בעל, אח, אבא וסבא יקר ואוהב. אנחנו איבדנו רמטכ"ל מהולל שהוביל את צה"ל לגדול שבניצחונותיו, מנהיג אמיץ, ערכי וצנוע, שהקריב את כל חייו הבוגרים לחיזוק ביטחונה של מדינת ישראל ורווחת אזרחיה. ראש ממשלה שהביא לפריחה כלכלית, שאפשרה את קליטתם של עולי ברית המועצות וכללה ירידה חדה באבטלה והשקעה חסרת תקדים בחינוך ובתשתיות. ראש ממשלה שהביא לחתימת הסכם שלום היסטורי עם ירדן. עם מה יש לנו את הגבול הארוך ביותר? מכובדיי, אפשר להתווכח על דרך אוסלו השנויה במחלוקת ועל מורשתו של רבין. לעולם כמובן לא נדע מה היה קורה אילו. אבל על כנות כוונותיו של רבין, על אומץ ליבו, על יושרו ועל דאגתו לביטחון ישראל, איש אינו יכול להתווכח. יהי זכרו של יצחק רבין ברוך. אני מתכבד להזמין את ראש הממשלה, חבר הכנסת נפתלי בנט, בבקשה. אז הנה ראש הממשלה נפתלי בנט שעולה לדוכן הנואמים, זמן קצר אחרי שיושב ראש הכנסת מיקי לוי בעצם קורא לנבחרי הציבור לא לאבד שליטה על התבערה שאנחנו מדליקים ולנהל את השיח בכבוד הדדי, בשפה נקייה. והנה דברי ראש הממשלה נפתלי בנט. כבוד נשיא המדינה יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מיקי לוי, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת בנימין נתניהו, משפחת רבין היקרים, חניכי המכינה הקדם צבאית להכשרת מנהיגות חברתית על שם יצחק רבין, חבריי חברי הכנסת, כמובן חבריי לממשלה, שרים, כנסת נכבדה. כל מי שחווה את ליל ה-4 בנובמבר 1995 לעולם לא ישכח את הרגע. באותו לילה בו נרצח ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, באותה תקופה שירתתי כמ"פ במגלן והייתי בחופשת שבת בחיפה. הייתי בסרט קולנוע במרכז הכרמל. יצאנו חברתי ואני מחשיכת אולם הקולנוע אל חשיכה ובלבול גדולים בהרבה. ירו ברבין, כך אמרו מסביב האנשים, ודהרנו הביתה לבית הוריי בחיפה, ובדרך שמענו שרבין מת. הלם שאין מילים לתארו. יצחק רבין, מפקד חטיבת הראל, מלחמת העצמאות,
רמטכ"ל הניצחון הגדול בששת הימים, ראש ממשלת ישראל נרצח על ידי יהודי. יצחק רבין, זה שכנער ראיתי את תמונתו באותם אלבומי ניצחון שהייתי קורא בסלון ביתי על ניצחון ששת הימים. רבין שהוא הרץ כמפקד, כמצביא, הבושה והמבוכה היו גדולות. קודם כל בגלל האיש שהיה ואיננו, הצבר הראשון שהיה לראש ממשלה בישראל, עם החיוך המבויש, הג'ינג'י שידע לקחת אחריות בהצלחות, אבל גם בכישלונות. כולנו זוכרים איך הוא התייצב אחרי הכישלון בפעולת החילוץ של נחשון וקסמן ולקח אחריות. אותו לילה הייתה שעה קשה, כי לא באמת האמנו. לא האמנו שאפשר שיתרחש אצלנו במדינת ישראל דבר כזה, שמתנקש יהודי ימתין באקדח טעון וירה שלושה כדורים קטלניים בגבו של ראש ממשלת ישראל. חברים, ב-26 השנים שחלפו מאז הרצח, חזרתי, כמו בוודאי רבים מאיתנו, הרבה פעמים אל הלילה הוא בכיכר מלכי ישראל. אני מקווה שמאז הרצח למדנו כמה מסוכנת אלימות וכמה היא מהווה קו אדום מובהק, מוחלט. אני מקווה שגם למדנו שאסור להשתיק ציבורים שלמים בחברה שלנו. אסור להכפיש ציבור שלם עם פרט מתוך אותו ציבור פשע או סרח. לא הימין רצח את רבין, לא הדתיים רצחו את רבין, יגאל עמיר רצח את רבין. אני בעיקר מקווה שלמדנו שאם חלילה נקום איש על רעהו פה במדינה הטובה שלנו, אם ניתן לשנאה לחלחל ולחצוץ בינינו, אם ניתן להכללות להשתלט על השיח בינינו, נאבד חבריי את כל מה שיקר לכולנו, וחלילה נאבד גם את המדינה שלנו. אנחנו, הדור הזה, שרובנו כבר נולדנו במדינת ישראל, לוקחים את מדינת ישראל כדבר מובן מאליו. מדינת ישראל היא לא דבר מובן מאליו. אנחנו חייבים כל פעם לא רק לפעול לביצור ביטחונה של המדינה כלפי חוץ, אלא להבין שאיבדנו בעבר את הבית שלנו מבפנים. כשהרומאים הגיעו לתוך ירושלים, היא כבר הייתה חרבה. עשינו עבורם את העבודה. מכובדיי, לא היה נעים להיות חובש כיפה באותם ימים שאחרי רצח רבין. וזאת בדיוק הסיבה שהחזרתי את הכיפה לראשי אחרי שנתיים בצבא שהייתי בלעדיה. אני חשבתי שזאת התשובה הראויה לאותה מתקפה שהייתה באותה עת אל מול חובשי כיפות. כי באותם ימים כל חובש כיפה כמעט הוא אשם ברצח ראש הממשלה. ככה הרגיש. אני אומר אולי סובייקטיבית, אבל זה לא רק. ובאותם שבועות שאותו ציבור הפך להיות סכנה למדינה, דווקא אז כמפקד פלוגה, היו לי 80 חיילים, ידעתי שהם מאוד מעריכים אותי, החלטתי אני שם את הכיפה על הראש כדי לבטא את תחושתי ואת אמונתי. שני לקחים גדולים עולים מהרצח ומהתקופה. האחד, חברים, גם אם אתה בטוח ב-100% בצדקת דרכך, ואתה בטוח, פשוט בטוח שהצד השני שוגה, יש קווים שבשום אופן לא חוצים אותם.
לא משנה מה, אלימות מכל סוג, מכל סוג, זה מחוץ לתחום, נקודה. הלקח השני הוא שאסור להשחיר קבוצות בישראל או להשימן בחטא היחיד. אני רוצה להדגיש, הלקח הוא לא שצד כלשהו צריך לוותר על ערכיו, על האידיאולוגיה שלו, על אמונותיו, בגלל הרצח. הרצח כשלעצמו לא מוכיח את צדקת הדרך של אף צד, לא של המפלגות שמאל, לא של המפלגות מימין. הלקח של הרצח צריך ללמד אותנו איך לנהל את הוויכוח בין שמאל לימין ומה גבולות הגזרה של הוויכוח. בשום מצב, בשום תנאי, לא מרימים יד איש על רעהו. הממשלה שהקמנו, חבריי ואני, לפני כ-4 חודשים, מיישמת בעצם כינונה את שני הלקחים האלה, ומביאה מסר ברור, מסר שמעצים את המשותף, שמעצים את המחבר והמאחד בינינו, ואני לומד מיום ליום כמה המחבר הזה הוא רב, כמה הוא הרבה יותר גדול מהמפלג, למרות שיש מחלוקות. אני גם רוצה לומר, כראש ממשלת ישראל לאזרחי ישראל, אני רוצה ואנחנו רוצים שכל אזרחי ישראל ירגישו רצויים, ירגישו רצויים, כל המגזרים במדינת ישראל, בין שיש להם ייצוג בקואליציה ובין שאין להם ייצוג בקואליציה. אתם רצויים, אנחנו ממשלה של כולם, אנחנו דואגים לכולם, אכפת לנו מכולם, אנחנו לא מנופפים הצידה אף אחד, כולם אזרחינו. ב-4 בנובמבר 1993, שנתיים בדיוק לפני שנרצח, נשא יצחק רבין את הדברים הבאים: מדינה נבנית במעשים קטנים, אפורים, יומיומיים. אם נבנה בתים ונבנה קורת גג לעולים חדשים ולזוגות צעירים ולחיילים משוחררים, אם נדאג לתעסוקה לכל מי שרוצה ויכול לעבוד, אם יחושו אזרחי ישראל ביטחון בחייהם, בבית, ברחוב, אם נסלול כבישים ואם נדאג לחינוך טוב לילדינו, אם כל אחד מכם ומבני משפחותיכם וחבריכם, אם יהיו לו המזון והבית והביטחון והבריאות במידה הראויה, כי אז עשינו את שלנו כממשלה, הצדקנו את התקוות שתלו בנו. חבריי לממשלה, זאת בדיוק המשימה שלנו. הדברים האלה, לדאוג לעולים, לדאוג למשוחררי צבא, לדאוג לאנשים שמוכנים ורוצים לעבוד, לדאוג לתעסוקה לכולם, לדאוג לתחבורה ציבורית יעילה, מערכת בריאות חזקה, ולבצר את ביטחון ישראל בכל גבולותינו. ואת זה אנחנו עושים בשיתוף פעולה, ברצון טוב, בשקט. אנחנו עושים את זה די בשקט. עבודה שקטה לא יוצרת כותרות, אבל היא בונה מדינה. אנחנו, בעזרת השם, נמשיך לעשות כל שביכולתנו כדי שבכל יום ויום לא רק נזכור את שאירע בנובמבר 95, אלא נעשה הכל כפרטים, כחברה, כדי שחלילה זה לא יקרה שוב. יהי זכרו של יצחק רבין ברוך. פתוח אולפה. הנה הדברים שאמר ראש הממשלה נפתלי בנט לזכרו של ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין. ראש הממשלה אומר שמקווה שלמדנו כמה מסוכנת אלימות, שאסור אבל להשתיק ציבורים שלמים. ומיכאל שמש, הוא אומר שמזכיר כמובן שלא הימין רצח את רבין, אלא יגאל עמיר. מיכאל. נכון מאוד, בנט מספר גם את הסיפור האישי שלו על כך שהוא החזיר את הכיפה בימים ההם שאחרי הרצח, אבל כן, גם מסר פוליטי בתוך הנאום הזה של ראש הממשלה בנט, שפונה לאזרחי מדינת ישראל ומנסה לשכנע אותם שוב בכך שהממשלה שהוא עומד בראשה בעצם, ממשלה שמייצגת את כולם, ממשלה שבעצם מנסה להביא
ואומר, אכפת לנו מכולם, אנחנו מנסים לשרת את כולם. אנחנו רוצים להרגיש שכולם ירגישו כמו אזרחים שייכים, גם אלה שנמצאים באופוזיציה, מאוד בבירור. נכון, זה נשמע מאוד יפה ומאוד טוב בדיבורים. אני חושב שיש מי שחושבים שיש מעשים לפחות שגורמים לתחושות אחרות, לפחות בחלקים מסוימים בציבור, אבל כן ניסיון של בנט להעביר כאן איזשהו מסר ממלכתי בהקשר הזה. כן, מיכל, אנחנו נמשיך עכשיו לשמוע את הדברים של ראש הממשלה החליפי ושר החוץ יאיר לפיד. אם מישהו אומר לעצמו שהרוב לא קובע, הוא לא באמת במחנה הלאומי. הוא לאומן, קיצוני ומסוכן. במקום לאהוב את המדינה, הוא שונא את כל מי שלא חושב כמוהו. לאומנים קיצוניים הם לא פטריוטים. לאומנות קיצונית היא לא אהבת הארץ, היא סחיטה באיומים. צאצאיו האידיאולוגיים של יגאל עמיר יושבים היום בכנסת ישראל. מקבלים לגיטימציה, אורחים רצויים בכל האולפנים. אילולי חוללנו את הנס של ממשלת השינוי, הם היו עכשיו שרים בממשלה. הבחירות האחרונות היו משאל עם על הדמוקרטיה. חבר הכנסת סמוטריץ', תודה. השאלה היא אם אנחנו רוצים לחיות בממשל דמוקרטי. סמכותני, לאומני וקיצוני. על זה היו הבחירות. זו החלוקה. אני מבקש מהצד הזה להירגע. תודה. זו החלוקה, לא ימין ושמאל. אלה שמאמינים בדמוקרטיה ואלה שנמאס להם מהדמוקרטיה. אלה שרוצים לאחד את העם מול אלה שרוצים לפרק אותו. בכל ארבע מערכות הבחירות של השנה החולפת, בכל המהלך המסובך של הקמת הממשלה, המקהלה האנטי-דמוקרטית לא הפסיקה לצעוק שמאל, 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 שמאל. בגלל זה הם הפסידו. כי הם נתקעו בשפה של האתמול. כי זה ישן. הממשלה שהקמנו היא לא שמאל ולא ימין. היא ממשלה של רוב אזרחי ישראל שהחליטו להציל את הדמוקרטיה. הדיון הזה הולך אחורה עד רבין. רבין לא באמת היה שמאל, הוא היה ביטחוניסט. הוא חשב שאם לא ניפרד מהפלסטינים, הביטחון הישראלי בסכנה, ואנחנו עלולים להידרדר למדינה דו-לאומית ולא דמוקרטית. אולי הוא צדק, אולי הוא טעה. יש רק מקום אחד לברר את התשובה. מתוך התהליך הדמוקרטי. בקלפי. ראש ממשלה מחליפים בקלפי. למרות כל קשיי השנה האחרונה, עדיף שלוש מערכות בחירות משלושה כדורי אקדח. ההסתה היום דומה מאוד להסתה אז. אותם אנשים אומרים אותם דברים. מי שמדבר ככה, מי שפועל ככה, לא מאמין בדמוקרטיה, לא מאמין בחיים שיש בהם גבולות וחוקים. לדמוקרטיה יש מחיר. הפרדת רשויות, בתי משפט חזקים, שמירה על זכויות אדם. צבא שצריך לציית לחוק גם אל מול פני המלחמה. בדמוקרטיה אמיתית התקשורת חופשית ומוגנת מפני השלטון. שקרים והפחדות הם אויבי הדמוקרטיה. אדם שהולך לקלפי לבחור ממשלה צריך לדעת העובדות. העובדות הן שהיו בחירות וניצחנו. הבאנו לאולם הזה 61 אצבעות והקמנו ממשלה. אלה החוקים, ככה זה עובד. התברר שגם הדמוקרטים יודעים לעמוד על שלהם, יודעים להיאבק על העמדות שלהם, יודעים לנצח. זו מורשת רבין, מורשת הלוחם. אתה רוצה להגן על מה שאתה מאמין בו, אתה רוצה להביא שינוי, תצטרך להיכנס לבוץ עם הרגליים ועם הידיים. ויש בוץ, אנחנו מוקפים בו. דמוקרט אמיתי לא שותק כשמנסים למחוק את שלטון החוק, ובטח שהוא לא שותק מול אלימות. לא ניתן לנצל את הסובלנות שלנו כדי לרסק את הדמוקרטיה. דמוקרטיה צריכה לדעת להגן על עצמה. כמה דקות לפני מותו רבין אמר, אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה, להוקיע אותה, לבודד אותה. זה מה שעשינו. הגענו על עצמנו.
זה לא חוג לנימוסים והליכות. החלטנו שאנחנו לא נשב בצד ונכתוב מאמרים מלומדים על סובלנות ועל מתינות בזמן שעל מדינת ישראל משתלטים כוחות של חשיכה אנטי-דמוקרטית. רצח רבין היה התנקשות בדמוקרטיה הישראלית. בשנים האחרונות היה פה ניסיון להתנקש בה באמצעים אחרים. מנענו אותו ברגע האחרון. מתוך מחויבות, מתוך פטריוטיות, מתוך הבנה שמה שקרה אסור שיחזור. ואני רוצה להגיד לכוחות האנטי-דמוקרטיים שמסתובבים בתוכנו, אנחנו פה להרבה זמן. אנחנו לא הולכים לשום מקום. אנחנו לא מפחדים מכל הצעקות. יצחק רבין אמר, בחרדה לא בונים מדינה. אנחנו יודעים מה הציווי שרבין הותיר לנו. להמשיך להיאבק, להמשיך לנצח. יהי זכרו ברוך. תודה רבה. כן, שר החוץ יאיר לפיד, זה היה ממלכתי לאיזה שתי דקות, ואז זה נקטע גילי. כן, ואז לפיד החליט לדבר פוליטיקה, ופתח מבהרים. דיבר על כך שלמעשה הדמוקרטים ניצחו, כלומר, הוא והממשלה הזו היא זו שניצחה, הצליחה להגיע ל-61 אצבעות בכנסת, גם מותח ביקורת על חלק מחברי האופוזיציה, שבכלל לא נוכחים בה. זה את האב האידיאולוגים של יגאל עמיר, חברי כנסת היום, והנה נתניהו מתחיל לדבר, אז אנחנו נצטרף לדברים שלו. כן, אולי מעניין רק לומר שלמשל בן גביר לא נוכח במשכן. כן, בן גביר החליט לא לכבד בנוכחותו את ה... חבר הכנסת טיבי. עוד לפני נתניהו מתחיל. אני מבקש לכבד את המעמד. אני מבקש מכם... זה כשיאיר לפיד דיבר, ראינו את חברי סיעת הציונות הדתית יוצאת מהאולם, גם בצלאל סמוטריץ'. והנה. כל זמן שזה לא פלילי, אגידו מה שהם רוצים. עכשיו, שמעתי אותך, חברת הכנסת. בבקשה. אנחנו... קודם חבר הכנסת בן גביר הוציא הודעה שלפיה הוא לא יגיע לאולם לישיבת הכנסת, מכיוון שאני מצטטת אותו, השמאל ממשיך להסית ולא למד את הלקח. הנה ראש ראש האופוזיציה. אני לא עובד אצלך. מכובדי נשיא המדינה ורעייתו, יושב ראש הכנסת, ראש הממשלה, השרים, נשיאת בית המשפט העליון, חברי הכנסת, משפחת רבין, מכובדיי. את יצחק רבין הכרתי אישית 20 שנה. הוא היה לוחם, מפקד, שגריר ומנהיג עתיר זכויות שתרם רבות לביטחונה של מדינת ישראל. חייו נגדעו בידי רוצח נתעב באחד הרגעים הטרגיים של עמנו ומדינתנו. אני זוכר את הפגישה הראשונה שלי עם יצחק רבין ב-1974. אני התלוויתי לאבי, פרופסור בן ציון נתניהו, למפגש עם ראש הממשלה רבין, כדי לסייע לו בבלימת הלחצים שהגיעו מהממשל האמריקני על ממשלתו. שנתיים לאחר מכן, ב-1976, יצחק רבין ניחם אותנו בנפול אחי יונתן, במבצע יונתן באנטבה. אני חייב להגיד לכם שכמי שאישר הרבה מאוד מבצעים מעבר לקווי האויב, אני יודע את כובד האחריות שהוא נשא על כתפיו, ואני מתאר לעצמי מה עבר בראשו, מה עבר בליבו, שאישר ללוחמי צה"ל לטוס למשימת החילוץ של החטופים בלב אפריקה. חברי הכנסת, בין יצחק רבין לביני היו נקודות הסכמה והיו גם נקודות מחלוקת. ההסכמה הראשונה הייתה על המרכיבים, מרכיבים חיוניים שאנו חייבים לשמור עליהם בכל הסדר מדיני. בנאומו של רבין בכנסת ב-5 באוקטובר 1995, חודש לפני הרצחו, רבין אמר, הוא אמר זאת בניגוד לרבים במחנהו, שלפלסטינים לא תהיה מדינה, אלא פחות ממדינה, כך הוא אמר. ונוסף על כך הוא אמר, גבול הביטחון להגנת מדינת ישראל יוצב בבקעת הירדן בפירוש הרחב ביותר של המושג הזה.
הסכמה שנייה, ירושלים תישאר מאוחדת כבירת ישראל בריבונות ישראל. רבין אמר, אין שתי ירושלים. יש ירושלים אחת. ירושלים הייתה שלנו, היא שלנו היום, והיא תישאר שלנו לעולמי עד. את זה צריך לומר היום בקול ברור וחד לידידינו בארצות הברית. לאחר שפעלנו, פעלנו והבאנו להכרה אמריקנית בירושלים כבירת ישראל והעברת השגרירות האמריקנית אליה, יש להתייצב בתקיפות נגד כל ניסיון לפגוע במעמדה של ירושלים כבירתה המאוחדת של ישראל על ידי התפשרות עם פתיחת קונסוליה אמריקנית לפלסטינים בלב ירושלים. היא נסגרה, היא לא צריכה להיפתח שוב. הסכמה שלישית, הסכנה של איראן. יצחק רבין ראה במשטר האייתולות את מחולל הטרור האסלאמי הגדול ביותר בעולם. הוא קרא לעולם הרובץ בתרדמה, כך הוא התבטא, להתעורר, כי, אני מצטט, סכנת המוות רובצת לפתחם של עמים רבים. אני לא צריך לומר לכם שמאז ועד היום איראן הגבירה עשרות מונים את תוקפנותה במזרח התיכון. וכמובן שהדבר החשוב ביותר הוא להמשיך למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני ולעולם לא לוותר על עצמאות הפעולה שלנו נגד הגרעין האיראני. עלינו להיות מסוגלים להגן על עצמנו בכוחות עצמנו, ברשות עצמנו ובמועד שנקבע בעצמנו. הסכמה רביעית, השלום עם ירדן. כשיצחק רבין חתם על הסכם השלום עם המלך חוסיין ב-1994, ברכתי אותו על כך מעומק ליבי, ותמכתי בצעד הזה ללא סייג. הגעתי למליאת הכנסת מתוך ראייה ממלכתית, וללא שום שיקול פוליטי, דיברתי כאן בזכות ההסכם, והצבעתי עבורו. אני אומר את זה ליאיר לפיד שדיבר עכשיו בזכות הממלכתיות שלא היה פה, נמנע מלהצביע לטובת הסכמי השלום עם בחריין ואיחוד האמירויות. זה לא מונע ממך, ולא צריך למנוע מאף אחד ליהנות מפירות השלום הזה. ההסכם הזה עם ירדן הפיל עוד לבנה בחומת העוינות הערבית. לפני שנה הרחבנו אף יותר את מעגל השלום עם ארבעה הסכמי שלום היסטוריים עם איחוד האמירויות, בחריין, סודאן ומרוקו. ובכן, אלה ההסכמות, והיו עוד כמה. אבל בצד ההסכמות שתיארתי, היו ביני לבין יצחק רבין חילוקי דעות מהותיים. רבין חתם על הסכמי אוסלו מתוך הנחה שערפאת ואשף יזנחו את מחויבותם להשמדת ישראל וילחמו בטרור בצורה חסרת פשרות. איך הוא אמר? בלי בג"ץ ובצלם. כך הוא אמר. זה לא קרה. אני חשבתי שהדבר מחייב אותנו לא רק לשקול מחדש את ההסכמים הללו, אלא גם לפעול לטובת דבר שהאמנתי בו במשך שנים רבות, וגם פעלתי עבורו, שאת השלום עם עוד מדינות ערביות רבות נשיג לא דרך רמאללה, אלא בציר עוקף רמאללה. לצערי, רבין לא עשה זאת. הוא וחבריו המשיכו לדגול בתפיסה שהפריצה לשלום עם יתר מדינות העולם הערבי תעבור רק דרך השלום עם הפלסטינים. תמיד האמנתי שאם השלום עם מדינות ערב יהיה תלוי בהסכמת הפלסטינים, לעולם לא יהיה שלום. יכול להיות שהפלסטינים יהיו האחרונים, הם בטח לא יהיו הראשונים, ואולי הם לא יבואו בכלל. אז למה לחכות? למה לתת להם וטו? ולמה לשים את השלום בידיים שלהם? זאת אומרת, זו הייתה אי הסכמה יסודית. אבל הוויכוח שלי עם יצחק רבין לא היה רק על הכוונות של הפלסטינים, אלא לא פחות על המעשים של הפלסטינים. הרי את התוצאות הקטלניות של אוסלו ראינו כולנו. אוטובוסים מתפוצצים, מחבלים מתאבדים, שטחים שנמסרו לפלסטינים והפכו באופן מיידי לבסיסי תקיפה ובסיסי טרור נגדנו. הסכמי אוסלו המחישו שלא ניתן להשיג שלום בר קיימה על יסודות של תקוות בלבד, ובוודאי לא על בסיס של תקוות שווא.
תמיד האמנתי ששלום עושים עם אויבים, אבל רק עם אויבים שמחליטים להפסיק להיות אויבים. לא עושים שלום מדומה, לא עושים שלום מדומה עם מי שמשתמשים בהסכם שלום כדי לשפר עמדות להמשך המאבק בישראל. לא עושים שלום מדומה עם מי שמשתמשים בהסכם השלום להכין סיבוב נוסף להמשך המאבק לחיסולה של מדינת ישראל. ובהקשר הזה אני חוזר ואומר, אמרתי את זה הרבה פעמים, אני אגיד את זה שוב, אין דבר כזה קורבנות שלום, יש קורבנות טרור. טרור הוא טרור ושלום הוא שלום. מכובדיי, הפולמוס עם עמדת הממשלה דאז היה מהותי, הוא היה תקיף והוא היה חריף, כיוון שהוא עסק בנושאים גורליים לעתידנו ולקיומנו. אבל גם בלהט הוויכוח אמרתי שוב ושוב מעל כל במה, וזה מתועד היטב, יש לנו עניין, כך אמרתי, עם יריבים פוליטיים, לא עם אויבים, בני עם אחד אנחנו. ועוד אמרתי, רבין אינו בוגד, הוא טועה, אבל הוא אינו בוגד. מעל דוכן הכנסת, חודש לפני הרצח, אמרתי בצורה חד משמעית, התופעה הזאת של כינוי מנהיג ישראל בתואר רוצחים ובוגדים, רבין רוצח, בגין רוצח, שמיר רוצח, שרון רוצח, אלה דברים שהיו פסולים תמיד, ואנו מגנים זאת בכל פה. ועוד עושה. חבר הכנסת איימן עודה, אני מבקש ממך, אני מבקש, אני לא רוצה להוציא אותך. הבנתי אותך, אתה לא יועץ שלי. בבקשה, בבקשה. חבר הכנסת אבוטבול, תודה. יכול להיות שהכוונה היא מי שהזיק לך. חבר הכנסת טיבי, פעם ראשונה. חבר הכנסת טיבי, פעם ראשונה. די, די. צאו מכאן. חבר הכנסת שיקלי, פעם ראשונה. חבר הכנסת טיבי, פעם שנייה. ועוד הוספתי, אדוני. אתה אומר שאתה לא רוצה להוציא את חבר הכנסת איימן עודה, ככה זה נראה. אני אוציא אותו. אם אני אצטרך חבר הכנסת נתניהו, האמן לי, אני אינני חושש מאף אחד. אני סומך עליו. תודה רבה. חבר הכנסת אמסלם, תודה. אתה צודק. אתה מפריע ליושב ראש המפלגה שלך, זה נהדר. תודה. בבקשה, אדוני. ועוד הוספתי, מה שעלינו לעשות כולנו יחד הוא להתייצב נגד התופעות הללו ונגד כל ניסיון להכתיב את הציבור שיושב כאן בכתמים של אותו קומץ קטן וקיצוני. וזאת האמת. וכל דבר אחר שחוזרים עליו שוב ושוב לא יהפוך להיות אמת. חברי הכנסת, במשטר דמוקרטי זכותה וחובתה של האופוזיציה למתוח ביקורת תקיפה, חריפה, נגד הממשלה. אבל ראו מה קורה כאן. יש צד אחד, זה לא משנה אם הוא באופוזיציה או בקואליציה, שכל מה שהוא אומר ועושה, כולל הביטויים הקיצוניים ביותר, כולל הצגת חבלי תלייה או גיליוטינות וביזוי סמלי המדינה, זה דמוקרטיה. ממלכתיות, חופש הביטוי. ויש צד אחר, שגם שהוא מבטא עמדות לגיטימיות שמייצגות את רוב הציבור הישראלי, זה מתויג כהסתה, שיח שנאה, פילוג, שיסוי, וולגריות. עכשיו יש גם תוספת חדשה, חוסר ממלכתיות. אז אני חייב לומר לכם משהו מדם ליבי. כבר 26 שנים, שנה אחר שנה, שיש מי שמשתמש בימי הזיכרון ליצחק רבין כדי לנגח חלק עצוב מהעם ואת מי שמייצג אותו. במשך כל השנים שמעתי באירועים האלה דברים פוגעניים ושקריים
על המחנה אותו אני מייצג וגם עליי אישית. אבל חרקתי שן, הבלגתי, ולמרות העוינות מילאתי את חובתי להיות שם כראש ממשלה בהתאם לפרוטוקול הממלכתי. כמובן, כשבאתי, שאלו למה באתי, ועכשיו שאני לא ראש ממשלה, זה כבר לא מחויב בפרוטוקול, שואלים למה הוא לא בא. אבל אני רוצה להבהיר, אני יכול למנות לכם את ראש האופוזיציה שלו בא לשם, כמו שהוא לא בא לאירועים אחרים, ימי זיכרון אחרים שנמצאים כאן, אבל אני לא שומע דבר וחצי דבר על חוסר ממלכתיות. שקט, בבקשה. אני מבקש להבהיר דבר אחד. אנחנו איננו מחליפים את דעותינו על מנהיגי המדינה בהתאם לאופנת הזמן ופקודת התקשורת. אנחנו גם לא חושבים שאפשר להחליף את המושגים של חוקיות ולגיטימיות. הממשלה היא חוקית לכל דבר, אבל יש מי שאמר פה שלהקים ממשלה עם 10 מנדטים, לא עם 6, זה לא לגיטימי וזה לא דמוקרטי. ואני מפנה את זה לתשומת ליבו של ראש הממשלה החליפי, שמי שאמר את זה, זה מי שיושב לידו כרגע. אז אל תטיף לנו על דמוקרטיה, אל תטיף לנו על לגיטימיות, ואל תטיף לנו מוסר. חברת הכנסת רוזין, פעם ראשונה. אנחנו איננו מחליפים את דעותינו. חברת הכנסת רוזין, פעם שנייה, בבקשה. חבר הכנסת, שקט חברים. חבר הכנסת קריב, פעם ראשונה, מספיק עם זה. לאפשר לחבר הכנסת נתניהו להגיד את דבריו. אנחנו איננו מחליפים את דעותינו על מנהיגי המדינה בהתאם לאופנת הזמן, בהתאם להצלפות התקשורת והפוליטיקל קורקטנס המדומה והמעוות. אנחנו מתייחסים בכבוד עמוק ליצחק רבין, זיכרונו לברכה, על סגולותיו הרבות, על תרומתו הגדולה לביטחון ישראל, ועם זאת איננו מסתירים ולו לרגע את חילוקי הדעות בינינו. זאת ממלכתיות. יהי זכרו של יצחק רבין, לוחם, מצביא, מנהיג, נצור בלב העם לדורותיו. תודה רבה. אוקיי, זה היה יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, שמיכאל שמש תוקף את הקואליציה. אומר, במשך כל השנים משתמשים ביום הזיכרון כדי לנגח חלק גדול מהעם, לנגח אותי אישית, וגם כמובן מצדיק את ההיעדרות שלו מהטקס מוקדם יותר בבוקר, אומר, זה לא היה חלק מהפרוטוקול. נכון מאוד, מאיה, זה באמת היה נאום שהיה בו הרבה מאוד פוליטיקה של ראש האופוזיציה נתניהו, אבל קודם לכן שמענו גם, צריך להדגיש את ראש הממשלה החליפי יאיר לפיד, שגם הוא הפך את הנאום שלו בחלקו הגדול לנאום פוליטי שבו הוא תקף בצורה חריפה מאוד מאוד את בעצם את חברי האופוזיציה בצורה כזאת או אחרת, בצורה מרומזת. טען שצאצאיו של יגאל עמיר היו יכולים להיות חברים בממשלה, טען שהממשלה שהוקמה היא בעצם נס, ונתניהו במהלך הנאום שלו בעיקר מנסה לענות ליאיר לפיד. הוא אומר לו, אנחנו בעצם בשם הממלכתיות, אני אומר, הצבעתי על הסכמי השלום שיצחק רבין הביא, אתה סרבת להצביע על הסכם השלום, הסכמי אברהם, העדפת לא להצביע עליהם. זה בעצם התשובה של נתניהו ללפיד. בהמשך הוא גם עונה לביקורת ששמענו לאורך כל השעות האחרונות על כך שהוא נעדר מהטקס הממלכתי. נתניהו אומר, אני כיו"ר האופוזיציה כבר לא מחויב לפי הפרוטוקול להיות נוכח בטקס הזה. שנה אחר שנה הגעתי, ואומר נתניהו, קיבלתי שם הרבה מאוד עקיצות נגדי, הוא אומר, ונגד המחנה שאני מייצג, ולמרות זאת הגעתי כי קיבלתי את התפקיד ואת הפרוטוקול. עכשיו אומר נתניהו, אני לא חייב לפי הפרוטוקול, ולכן לא הגעתי. בשורה התחתונה, מה, אני חושב שנתניהו לאורך כל היום הזה ניסה לא לשמוע את אותם התחות קשות ואת האשמות, את הרמיזות ואת העקיצות שהוא היה רגיל באמת לקבל בשנים האחרונות בטקסים לזכרו של רבין. אבל אני חושב שיאיר לפיד, שככה ביום רגיל מעדיף לשכוח שהוא ראש הממשלה החליפי, הוא אפילו הבטיח למחוק את זה מהיוזר שלו,
היום לפיד עושה שימוש בתפקיד הזה, והוא זוכה לדבר ישר אחרי ראש הממשלה, ובעצם נותן לנתניהו את כל אותה ביקורת שהוא במרכאות פספס במהלך היום הזה, אם זה בהר הרצל, אם זה בבית הנשיא. לפיד מסכם את כל הביקורת הזאת בצורה חריפה מאוד, את כל האשמות הקשות האלה כנגד המחנה השני, אותו מחנה שנתניהו מייצג, כמובן הכל ברמיזות, בלי לנקוב בשם של נתניהו, אבל שמענו נאום חריף מאוד מאוד של בנימין נתניהו, ואני חושב שהמסקנה אולי שצריכה להיות מהדברים האלה עבור נתניהו, זה שאם הוא חושב שהוא יעדר מטקס אחד, הוא יצליח לחמוק מדברי הביקורת, הדבר הזה לא יקרה, ולכן אולי לפעמים באמת עדיף להמשיך ולכבד, להתייצב בכל התקסים. תודה רבה, מיכאל. אנחנו חוזרים עכשיו לכאן לאולפן, אלייך, גילי כהן, כתבתנו המדינית. סיכום שלך של ההתנגשות הזאת שראינו כאן בין בנימין נתניהו ליאיר לפיד. אפשר לומר שכל צעד מילא תפקידו בהצגה הקטנה הזו. לא הופתענו לא מהדברים של נתניהו, גם לא מהדברים של לפיד, גם לא מהדברים של בנט. אני חושבת שמיכאל הזכיר נכון, לפיד מנצל פה את המעמד שלו, כבכל זאת ראש ממשלה חליפי, כדי להתנגח בנתניהו ולהתנגח ולהזכיר קצת את הפוליטיקה. נתניהו מצידו, אני לא זוכרת הרבה פעמים שהוא מכנה אנשים אחרים בתואר ראש הממשלה. במקרה הזה הוא גם לא ציין שראש הממשלה הוא נפתלי בנט, אלא השאיר את זה כך עמום באוויר. אולי כדאי להזכיר גם את סגת טקס הפרידה מן הדב ארגמן, ראש השב"כ יוצא, שגם הביטוי הזה, ראש הממשלה נפקד מדבריו של נתניהו אז, ספג על כך הרבה ביקורת, גם קיבל תשובה מראש הממשלה בנט בעצמו. אבל בקיצור, כל צד פה ממלא את התפקיד שלו, וכל צד מנסה לתפוס ולדבר אל הקהל שלו. למרות שבנט אמר בסוף הנאום שלו, אני חושבת, את ציינת אחר כך את המשפט הזה, שאנחנו לא פה בשביל לעשות כותרות. כן, הוא אמר שהממשלה הזאת לא יודעת לייצר כותרות. תראי, אנחנו בכל זאת מתפרנסים ממשהו, ויש כותרות. הוא צודק באמירה הזו שבסוף, כשהממשלה הזו מנסה לייצר מראית עין של אחדות, אז זה פחות הולך בדרך כלל בקנה אחד עם כותרות בעיתונים, ועדיין, בדרך כלל שכל הזמן מדברים שלא צריך לריב, כנראה שיש ריבים, כי אחרת כן. בשביל מה לבקש לא לריב. בסוף יהיה מי שיתנגח על בימת הכנסת. תודה רבה, גילי כהן. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ותכף נחזור. התחזית בחסות. אני מבין מה עמוס פה? מפיילת שגים לעיצוב הבית. D-City, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. תחזית בחסות. אני מבין מה עמוס פה? מפיילת שגים לעיצוב הבית. D-City, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. איך זה בשבילך לשבת פה? מול המצלמה שלנו. זה אירוע טראומטי. אני פגיעה בבחר המדינה. חברים, היו אנשים פה לדעתי שהתבלבלו. היית תמים? הם סרטו לי את הנשמה. מאוד מאוד עמוק. גם אתה מוצא את עצמך שם מול חוקר, כמו אחרונה עברייני. ואני אומר, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. זמן אמת, פותחת עונה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. שלמה המלך ומלכת שבא, הסיפור המופלא. בהנפקת בנק ישראל, החברה הישראלית למדליות ולמטבעות. גור חדש, 20 גרם חלבון, BCAA ורק 110 קלוריות לגביע. גור. Work in an icon, מילניה, מגדל עסקי איקוני בישראל, להשכרה כוכבית 5311. בפנטן טיפות עיניים, להקלה וטיפול בעיניים מבשות, לעיניים שלך מגיע טיפה יותר. מילקה? אוראו? למה לבחור? מילקה אוראו סנדוויץ'. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. גם בית בוטיק לגיל השלישי וגם סדנאות שף. תהיו איכותי לגיל השלישי, מגדלי הים התיכון.
חזרנו ואנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מה שקורה כעת במשכן הכנסת. חוזרים אליך, מיכאל שמש, מי שעומד כעת על הבמה הוא שר הביטחון בני גנץ. שמענו בתחילת... הוא ממשיך לדבר עכשיו, אבל בוא בכל זאת ניכנס לפרטים הקטנים ולמה שהוא אמר או לא אמר בתחילתם של דבריו. כן, ראינו בימים האחרונים שאם אתה לא מזכיר את אחד מסמלי השלטון, אתה עלול לייצר כמעט תקרית, וזה באמת מה שקורה לבני גנץ, אולי בכוונה, אולי לא בכוונה, בכל מקרה הוא לא הזכיר בצורה ברורה את ראש הממשלה שנכח באולם. אני הייתי מעריך אולי שזה בטעות, אבל כך או כך, כאמור, ראינו בימים האחרונים שזה יכול להתפתח. זהו, רק דיברנו כאן לפני שנייה, גילי כהן ואני, על זה שראש הממשלה, יושב ראש האופוזיציה, נתניהו, אמר ראש הממשלה בתחילת דבריו. שניהם אמרו, אבל הוא לא אמר נפתלי בנט. נכון, אבל גם בנט צריך להגיד, נקב בשמו של נתניהו, וגם נתניהו הזכיר את העובדה שראש הממשלה נכח באולם. אפשר לקרוא לזה את נקב בשמו, הוא לא נקב בשמו, אבל הוא גם לא נקב בשם של אף אחד אחר. אנחנו נמשיך לבדוק מי מציין מה ולמה. מיכאל, תישאר איתנו גם לנושא הבא. אתה דיווחת כאן בימים האחרונים על הנסיעות הרבות של חברי הממשלה הזאת לאיחוד האמירויות. היום מתראיינת חברת הכנסת אמילי מואטי ומודה באיזושהי טעות שעשתה במסגרת אותה נסיעה. הנוכחות שלי בכנסת היא בעיקר טעות סטטיסטית. אין לי שום דרך... מיכאל, בוא נחזור אליך רגע, זאת הייתה חברת הכנסת אמילי מואטי. אוקיי, אז אולי באמת, אולי נשמע אותה בהמשך, אבל הסיפור עם אמילי מואטי הוא סיפור מאוד מעניין, כי כאן בכנסת לפחות רוב האנשים לא ידעו שהצטרפה לאותה משלחת לאיחוד האמירויות, והיא עשתה טעות שלחברי כנסת אסור לעשות. היא נסעה במימון זר בלי לקבל היתר לכך מוועדת האתיקה של הכנסת, כפי שנדרש וכפי שחייבים לעשות כל חברי הכנסת. והיום היא עולה בריאיון אצל קלמן ליברמן ברדיו בכאן רשת ב', והיא בעצם מנסה להסביר את אותה הטעות. דבר ראשון, היא אומרת, לא ידעתי מי מממן את הנסיעה, והיא מסבירה שהיא לא ידעה גם מה מטרת הארגון שמארגן את אותה נסיעה. בעיקר שהייתה נסיעה. נכון, והיא אפילו לא ידעה בדיוק מתי ללכת ולפנות לוועדת האתיקה. בשורה התחתונה היום, אחרי הדיווח ואחרי הרעיון הזה, היא מגיעה כאן לוועדת האתיקה של הכנסת ומדווחת באיחור. הבנתי שנתנו לה לדווח, אבל בעיקרון באמת לפי החוקים ולפי הכללים המפורשים אי אפשר לדווח על הדברים הללו בדיעבד. ואני רוצה להראות לך מה היה את שורת השרים וסגני השרים שנסעו לאמירויות בשבוע שעבר, ולהראות לך גם ש... וואו. נכון. ואם כולם יש עוזרים, והעוזרים האלה טסים במימון של המדינה או במימון הזר? נכון מאוד, ומה שקרה שם זה באמת היה אירוע מעניין. השרים קיבלו מימון זר של מכון מחקר אמריקאי, שהוא בעצם נסע בכל העלויות של הנסיעה שלהם, אבל השרים לא הסתפקו בנסיעה של עצמם, הם רצו לצרף אליהם גם עוזרים. ראינו את סגני השרים, סגן השר אביר קארה, סגן השר עידן רול, גם הם רצו עוזרים שיבואו יחד איתם, שיעזרו להם במהלך הנסיעה הזאת. סליחה שאני שואלת, אבל מה עושים שני עוזרים של סגן שר בנסיעה באיחוד האמירויות, שמארגן ארגון, בתרומה של ארגון זר, מה קורה שם? אני חושב שאת התשובה לשאלה הזאת את צריכה לקבל באינסטגרם, אני לא נמצא שם, אז אני לא יודע, אבל... צריך מישהו לתעד ולהעלות לטיקטוק, זה הסיפור. אבל הבנתי שבאמת שם היה דיווח יותר מפורט בנושא הזה, אבל בשורה התחתונה בהחלט, כן, סגני השרים נסעו גם הם, המדינה מימנה את אותם סגני שרים, את הנסיעה של העוזרים שלהם, ואפילו השר בלי תיק, אלי אבידר, הוא נסע היום, נסע בשבוע שעבר לאמירויות, גם הוא קיבל עוזר על חשבון המדינה. שאלו הרבה היום, למה שר בלי תיק צריך עוזר לטיסה כזאת? ענה חכם אחד שהשר אין לו תיק, אבל יש לו מזוודה, ובשביל זה כנראה צריך את העוזר. יכול להיות שבגלל זה צריך באמת מישהו שיסחוב, ואז אחד אחר שיתעד לאינסטגרם. תודה רבה לך, מיכאל. עוד באמת, אולי יש... טוב, מיכאל, איבדנו אותו, אז בואו נצא להפסקה, ואנחנו תכף נחזור. הרבה יותר תחול ממה שחשבתי. אוהב? חיים.
מה זה? קריסטל. יש פה 50 גרם. מה אתה מביא לי את זה הביתה? אם אני לא חוזר עם 25,000, רוצחים אותי. חלומים, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. איך זה בשבילך לשבת פה, מול המצלמה שלנו? זה אירוע טראומטי. הם סרטו לי את הנשמה, מאוד מאוד עמוק. אני פגיעה בבחר המדינה, חברים, היו אנשים פה לדעתי שהתבלבלו. זמן אמת, פותחת עונה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ HR של אלטמן. כשאני נכנס לפארק עתידים, אני מרגיש שהגעתי הביתה. פארק עתידים, תל אביב. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. שלמה המלך ומלכת שבא, הסיפור המופלא. בהנפקת בנק ישראל, החברה הישראלית למדליות ולמטבעות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. גם לגור על הים וגם אליפות גיל הזהב. תיאור איכותי לגיל השלישי, מגדלי הים התיכון. המוזיאון הישראלי במרכז רבין פתוח חינם, 18 באוקטובר עד 11 בנובמבר. חזרנו, הנוכחות של חזירי בר בחיפה היא כבר מזמן לא תופעה מתוקה או תופעה מצחיקה. אתמול קיבלנו תזכורת לכך שהיא יכולה להיות גם מסוכנת מאוד. גבר בן 69 נפצע מתקיפה של חזיר בר ששבר את רגלו ופונה לטיפול בבית החולים רמב״ם. ומשם מצטרף אלינו כתבנו אופר חלפון. שלום לך אופר. שלום מאיה, אנחנו נמצאים ברחוב הפרחים בחיפה, אמש, במקום הזה, ממש במקום הזה, דודו סוחוי, בן 69, תושב חיפה, יצא עם הכלב שלו לטיול ערב, טיול שבסופו של דבר הוא מותקף על ידי חזיר בר. דודו מתאר את החזיר רץ לעברו, הוא נשכב על הרצפה ונפגע בסופו של דבר בגפיו ובראשו, הוא הובהל לבית החולים רמב״ם במצב בינוני. חיפה סובלת בשנים האחרונות ממכת חזירי הבר. אנחנו נחשפנו לזה יותר ויותר במהלך תקופת הקורונה, ועדיין חזירי הבר ממשיכים להסתובב פה, בעיקר בחורשות הקטנות האלה שנמצאות כאן בין הרחובות. הם יוצאים בשעות הבוקר, בשעות הערב, ובשעות האלה תושבים רבים מספרים לנו שהם חוששים לצאת מהבית, למרות שלא תמיד חזירי הבר הם תוקפניים. המקרה אתמול של דודו סוחוי הסתיים אחרת, בוא נשמע מה הוא אמר היום בבית החולים. באזור השעה 9 יצאתי לטייל יד הבית ברחוב הפרחים. אחרי כ-150 מטר, חזיר ענק התחיל לרוץ. אני הייתי במרחק של 30 מטר ממנו. הוא התחיל לרוץ באמוק בדיוק לכיוון השני של ההליכה שלו. הוא פגע בי בצורה בום קדימה פה ברגל. זהו, תודה רבה לאופר. אנחנו סיימנו את חלקנו, מחר יהיו כאן אורי לוי ושרון וקסלר, ומיד אחרינו עצם העניין עם עקיבא נוביק. שלום עקיבא.